אומר, גבר, לאן אתה צריך? עוד הפעם נתקע בצומת, מתלבט לאן לפנות. איך מתמודדים עם הבחירה שמסוגלת לשנות? הכל עוד הפעם נתקע בצומת, מתלבט מה לעשות. לחשוב על זה איזה שנה, או לזרום עם החיים ולקוות ש... הכל יהיה בסתר, בסתר יהיה טוב. יש עתיד כבר מתוכנן שמחכה לי לבוא. הכל יהיה בסתר, בסתר יהיה טוב. יש עתיד כבר מתוכנן שמחכה לי לבוא. תגיד אחי, איך אני מגיע ל... תראה, זו שאלה מצחיקה. אתה סומך עליי כפרה, סמוך על עצמך. כולם הולכים אחרי העדר, מחפשים את התשובה, מחפשים את המהות, רוצים אחרי המטרה. אבל מה המטרה? מה המטרה? לא יודע אחי, תחליט בעצמך. אתה יכול לבחור שמאלה, אתה יכול לבחור ימינה, לא משנה לאן תבחר, בסוף תעבור מסע. טוב, אז נראה לי נבחר שמאלה כי... תראה, שמאלה מרגיש לי קצת שלילי. לא הייתי בוחר לשם, אבל אתה יודע, כי זה אני. סתומר לבחור ימינה. שמע, אחי, לא יודע מאיפה נפלת עליי, אבל תעשה מה שאתה רוצה. אתה יודע מה עכשיו כשאני חושב על זה? זה לא משנה, כי בסוף... תכלס. הכל יהיה בסתר, בסתר יהיה טוב. יש עתיד כבר מתוכנן שמחכה לי לבוא. הכל יהיה בסתר, בסתר יהיה טוב. יש עתיד אחי.